אוקיי, אז שלום לכולכם, אני אלכס ואתם לא, עד כמה שידוע לי. אם יש אלכס בקהל, צא החוצה. וברוכים הבאים לעוד הרצאה בסדרת המשחק הגדול של אלבוס דמבלדור. בשבוע שעבר התקיימה ההרצאה השנייה בסדרה, לפני חודש התקיימה הסדרה הראשונה. כמובן שאני מתכוון לתוכנית הנוכחית, להתקיים כולן בכנסים. מי שלא במיוט עכשיו, אנא עשו לעצמכם מיוט, אני שומע אתכם. ועכשיו כבר לא. אז זוהי ההרצאה השלישית בסדרה, שבה אנחנו נדבר על החצי הראשון של הארי פוטר והאסיר מאזקבאן. אז למי שלא היו בהרצאות הקודמות, או בכנסים, או במסגרת הזאת אונליין, אז הנה סיכום קצר של שתי ההרצאות הראשונות. נו. טוב, אוקיי. לצערי אני לא רואה את הפנים שלכם, אבל אני שומע את המחשבות. אני אסביר קצת יותר לאט. אם זה ייתן לי גם להקליט, זה יהיה עוד יותר טוב. הכל התחיל כשמשתמשות הלייב ג'ורנל אנה וואי וקתרין הסתכלו על המכשולים בדרך לאבן החכמים בסוף הספר הראשון, וחשבו שהם קצת יותר מדי מתאימים לכישורים של הארי וחבורתו, כאילו שמישהו ארגן אותם במפורש בתור מבחן עבורם. וכשהן הניחו שדמבלדור עשה בדיוק את זה, נולדה תיאוריית המשחק הגדול של אלבוס דמבלדור, שדוברי הרוסית מוזמנים לקרוא במלואה בכתובת הזאת. היא מנתחת את הספרים מנקודת ההנחה שדמבלדור מודע לכל מה שקורה בספרים, ואפילו אחראי בעצמו על הרוב, כדי לטפח בהארי תכונות של גיבור אמיתי, להכשיר אותו למלחמה באופל, וגם להכין אותו להקרבה עצמית בסוף. כמו בכל פעם, גם עכשיו אני חייב להבהיר. התיאוריה הזאת היא מאוד מעניינת, היא מאוד מבדרת, ולפעמים היא באמת סותמת כל מיני חורים בעלילה של הספרים, אבל גם המחברות הן לא מושלמות, ומדי פעם הן מניחות דברים סתם כי זה נשמע להן הגיוני. היו פעמים שהן עשו טעויות גדולות של ממש, ואז השתדלתי איכשהו לתקן ולחסות את הטעויות שלהן, כדי שזה בכל זאת יהיה הגיוני, אבל את הרוב השארתי בדיוק כמו שהוא. כי גם אם מה שהן טוענות לא מגובה במחקר עובדתי, זה עדיין מבט מאוד מעניין על הספרים. אז הבה נתחיל. נעבור בקצרה על המשחק הגדול של דמבלדור, כפי שהוא התנהל בשני הספרים הראשונים. בספר הראשון, המטרה של המשחק הייתה בגדול להכניס את הארי לעולם הקסום, לגרום לו להרגיש שייך שם, לגרום לו לבטוח בדמבלדור, וגם להפגיש אותו עם וולדמורט בסוף השנה, כדי שהוא יבין במי הוא אמור להילחם. בשביל לחבר את הארי לעולם הקוסמים, דמבלדור מארגן שורה של תקריות מוזרות ומשעשעות, כמו למשל מבול המכתבים, שמאפשר מהארי ליהנות ממבוכתם של הדרסלים שכל כך המללו את חייו. אחרי זה דמבלדור שולח אל הארי את הגריד, שמושיע אותו מהמוגלגים, כמו אביר מהאגדות, ומיד נהיה חברו הראשון אי פעם של הילד, ועל הדרך גם מסביר לו כמה דברים, למשל שדמבלדור הוא בצד של הטובים, ושסלידרין זה רע. המטרה כאמור שהארי יראה שהעולם הקסום מגניב, שזה הבית שלו, ושדמבלדור הוא מי שצריך לפתוח בו. בשביל להפגיש את הארי עם וולדמורט, דמבלדור מעביר להוגוורטס את אבן החכמים. ברור לו שוולדמורט יבוא כדי לגנוב אותה. ובעזרת נגיד אותו הגריד, שכל הזמן מגלה דברים כאילו בטעות,
גורם להארי להתעניין באבן, לחפש אותה, ולבסוף להיפגש עם וולדמורט, ולהפגין גבורה ואומץ. ואם על הדרך הילד גם פוגש חברים, כמו רון הנאמן או הרמיוני החכמה, אז מה טוב, גיבור זקוק לצוות. בספר השני, דמבלדור בעיקר רוצה שהתהילה החדשה של הארי לא תעלה לו לראש. כשילד חי 10 שנים במשפחה מתעללת ומשפילה, ולפתע מגלה שהוא בעצם סלבריטי, זה עלול להיגמר מאוד רע. ולכן למשרת המורה להתגוננות מפני כוחות האופל, ממנים את גילדרוי לוקהרט, שהוא דוגמה מהלכת לכמה שלא כדאי להיות יהיר ונפוח. והשיעור הזה עובד, הארי ממש נגעל מלוקהרט ולעולם לא נהנה יותר להיות סלב. אך התוכניות של לוציוס מאלפוי, אבל בכל זאת לוציוס, כן, מכריחות את דמבלדור לאלתר קצת, ולשנות את המשחק, כדי שלהארי תהיה גם השנה הזדמנות לפתור תעלומה ולהפגין גבורה ונחישות. המחברות טוענות שדמבלדור עקב אחרי דובי מאז שהוא הופיע אצל הארי, וכך ידע מראש שלוציוס מתכנן משהו. ובעזרתה של מירטל המייללת, המנהל גם הבין מהר מאוד שהמפלצת היא בסיליסק, ופיזר רמזים להארי כדי שהביא את זה גם הוא. גם המשחק השני כמובן הצליח לגמרי. הארי גם למד לקח על רדיפת תהילה, וגם הצליח להציל את ג'יני, לתאר את שמו של הגריד ולהרוג מפלצת מסוכנת. ועל הדרך גם לגלות נאמנות יוצאת מן הכלל לדמבלדור, מה שאף פעם לא מזיק. ועכשיו בואו נעבור לספר השלישי. בתור התחלה, אני רוצה להסביר למה פיצלתי את ההרצאה על הספר השלישי לשני חלקים. הרבה אנשים אומרים שהספר השלישי הוא האהוב עליהם. גם אני חושב ככה, וגם המחברות של התיאוריה. בעוד שהניתוח של הספר הראשון הוא באורך 3 פוסטים בלייב ג'ורנל, במקור, והשני הוא באורך 5 פוסטים, את הספר השלישי הן מנתחות במשך 18 פוסטים שלמים. חשבתי שאם אנסה לדחוס הכל לתוך שעה אחת, אני בעצם לא אצליח לספר על כלום. ולכן בהרצאה הזאת נדבר רק על החצי הראשון של הספר. המחברות הקדישו כל כך הרבה לספר השלישי, כי הספר הזה הרבה יותר מסובך, בעיקר מבחינה פסיכולוגית, מהשניים הקודמים. הספר הראשון היה במהותו אגדת ילדים די סטנדרטית, וגם המשחק הגדול בו, עם האבן והאתגרים בדרך, היה מתוכנן לגמרי ועבד כמו שעון שוויצרי. בספר השני, הארי מתבגר קצת, והעלילה מסתבכת. מצד אחד, דמבלדור באמת השיג את מטרתו ההתחלתית, הוא גמל את הארי מתאוות הפרסום באמצעות לוקהרט, אבל מצד שני, הבסיליסק הופיע באופן לא צפוי, ובטח שלא מיוזמתו של המנהל. אז דמבלדור הצליח להשתלט על המצב, ולהפוך גם את חדר הסודות להרפתקה חינוכית, אבל כבר אז יכולנו להיווכח שעם כל הידע והמניפולציות שלו, הוא בסך הכל בן אדם. הוא לא מושלם, הוא יכול לטעות. ובספר השלישי הנושא מתפתח עוד יותר. דמבלדור מתחיל לאבד שליטה, בעיקר על אנשים. שוב, עם כל המניפולציות, עם כל הניסיון והגיל שלו, אין שום דבר יותר מורכב מהפסיכולוגיה האנושית. וגם לדמבלדור אין שליטה על כך. הנה למשל דוגמה מובהקת, סנייפ. לכאורה הוא נאמן לדמבלדור לגמרי, הוא עושה כל מה שאומרים לו, אבל גם הוא אדם הרבה יותר מורכב ממה שדמבלדור היה רוצה. ולמרות ההוראות הוא נותן לטראומות שלו לגבור עליו. ומה אנחנו מקבלים כתוצאה? בספר החמישי, הארי אפילו לא חושב לפנות לסנייפ לעזרה, כי מבחינתו סנייפ רשע גמור. לו הארי היה בוטח בסנייפ, אז גם נגיד סיריוס היה ניצל. אבל נחזור לספר השלישי. כמו בכל פעם, בואו ננסה להבין מה דמבלדור רוצה מהמשחק של השנה הנוכחית. וניקח בחשבון שסיריוס ברח לפני תחילת שנת הלימודים, אז דמבלדור היה חייב להתחשב גם בזה. אם כן, תוצאות המשחק השני. לוקהרט הצליח לגרום להארי לשנוא תהילה, הארי גילה גבורה אמיתית, נפטר ממפלצת, הציל את ג'יני, תיאר את שמו של הגריד, ואלה לא היו מבחנים, אלא הישגים אמיתיים. והארי למד שיש בו חלקיק של וולדמורט, אבל מה שקובע אלה הבחירות של אדם ולא משהו. ועל הדרך אוכלי המוות נחלשו ולא יפריעו בשנה הקרובה, זה הכל מצוין. כאמור, חלק מזה הושג כי דמבלדור ידע לאלתר כשלפתע הופיע הבסיליסק. עכשיו צריך לטפח בהארי רגישות וחמלה. זה חשוב מאוד. נכון לתחילת הספר, מבחינה רגשית, הארי הוא תוקפני, שיפוטי, קצת קודר, קצת פסימי,
כשמישהו לא מוצא חן בעיניו, הוא מיד מסמן אותו כאויב ולא רואה בו שום דבר אנושי. סנייפ המרושע הזה, אין שום סיכוי שהוא עושה משהו טוב, שום סיכוי בכלל, הוא רק שונא אותי לנצח והוא עושה רק דברים מרושעים. לעולם עולם. בעצם זה לא ממש מפתיע, אחרי הכל תראו באיזו משפחה אוהבת, הוא גדל, אבל תסכימו שלא ככה צריך להתנהג מי שיש לו כוח שאדון האופל לא מכיר, כוח האהבה. אז על הפרק, לטפח בהארי רגשות חיוביים ואוהבים. אהבת חינם, אם תרצו. זה א', ובנוסף צריך כבר סוף כל סוף ללמד את הילד להתגונן בצורה נורמלית. אמנם למורים הקודמים להתגוננות היה תפקיד במשחק, אז זה בסדר שהם לא ממש לימדו את החומר, אבל הפעם כן דרוש מורה ומחנך אמיתי שיודע את החומר ויודע להעביר אותו בכישרון. לבסוף יש את בעיית איש הסוד. בספר הראשון הארי בטח בהגריד וסיפר לו הכל, אבל הענק התברר כקצת ילדותי ומטופש מדי. בספר השני דמבלדור רצה שהארי יספר לו הכל, אבל הוא היה קצת גבוה וסמכותי מדי. הבוס הגדול זה לא מי שמספרים לו סודות. דמבלדור זקוק נואשות למישהו נאמן ומהימן, שהארי ייפתח אליו. מישהו רגיש, קשוב, פסיכולוג מצוין, בעל יושרה פנימית וטקט. ומה אתם יודעים? בדיוק יש לו מועמד מושלם. רמוס, אנחנו צריכים לדבר. לפי מה שאנחנו רואים ברכבת, מצבו של לופין לא משהו. כנראה שדמבלדור הציל אותו מחיי עוני, והציע לו הזדמנות נדירה להתפרנס בכבוד לפחות למשך השנה הזאת. אבל המחברות, בהיותן פאנגרלס מושבעות של לופין, טוענות בביטחון מוחלט שלופין סירב בתוקף, עד שהמנהל הבטיח לו 1000 פעמים שלא ייתן לו לפגוע בתלמידים. לופין שלנו הוא איש מאוד מאוד מוסרי, גם כשזה פוגע בו. ובתור אדם כזה הוא גם לא יסכים לציית לדמבלדור באופן עיוור, או לרגל אחרי הארי בשבילו. הוא ידרוש רשות להפעיל שיקול דעת ולספר למנהל רק מה שיהיה טוב עבור הילד. ודמבלדור בעצם לא מתנגד. הוא מכבד את המצפון של רמוס, ויודע שהוא בתור אדם רגיש ועדין, וגם במקרה חברו של ג'יימס, יהיה מחנך מושלם עבור הארי. אבל יש עוד סיבה למה דווקא רמוס הוא המועמד המושלם. מאז שהגריד נכלא בשנה שעברה, דמבלדור חושב על אזקבאן. ואזקבאן זה בעיקר סיריוס. למי שלא יודע, הכוכב השחור היא שמה של ההרצאה הכי ראשונה שלי, שהוקדשה כולה לסיריוס בלק, וגם היא מבוססת על משהו שכתבו מחברות המשחק הגדול. סיריוס הוא, אפשר להגיד, הכישלון הכי גדול של דמבלדור בתור מנהל. תלמיד שהתגלה כרוצח ובוגד. דמבלדור לא יכול שלא לחשוב עליו, במיוחד עכשיו כשהוא מלמד את בנו של חברו הטוב. הוא מתעניין בגורלו של סיריוס, ויש לו דרך לברר מה שלמה, קורנליוס פאג'. אחרי המעצר של הגריד והתמרונים של לוציוס, פאג' חייב לדמבלדור בגדול. אז המנהל מבקש ממנו לתת לוויזלים פיצוי על עוגמת נפש, רק שיראה טבעי כאילו אם הם זכו באיזו הגרלה או משהו. הוא מבקש שיצא לביקור קטן באזקבאן. למי שלא מאמין שפאג' מקבל הוראות, רק תחשבו, הרי ראינו שאכפת לו רק מלשמור על כיסאו. למה שיבוא לו סתם ככה לשבת בכלא מפחיד ולנהל שיחה עם רוצח מורשע? והשיחה הייתה אפילו די ארוכה אם הם הגיעו עד לתשבצים בעיתון. האמת, זאת סצנה מצוינת. רק דמיינו לכם. סיריוס סובל בתא שלו, הוא לא משתגע לגמרי, אבל הוא בהחלט סובל, והנה מגיע פאג' עם עיתון, כן. אנחנו מכירים את סיריוס. הכוכב שלנו מעדיף למות, אבל לא להראות שרע לו. אז הוא מגייס כוחות, הוא מתחיל לשחק אותו אריסטוקרט משועמם כזה. כן, מה שלומך, אדוני השר? איך האישה? איך הילדים? ברוך הבא למעוני הכת, מזג האוויר נפלא היום, הסוהרסנים פורחים. או אפשר את העיתון שלך? אני אוהב את הידיעה לפתור את זה תשבץ עם הקפה בבוקר. דמיינו באיזה שוק היה פאג'. פאג' עוזב, סיריוס מזהה את פטיגרו בעיתון, ונדלקת לו נורה בראש. והכוכב שלנו כשיש לו מטרה, הוא משיג אותה. בלהגיע מנקודה א' לנקודה ב' הוא אלוף. את נקודה ג' שתבוא אחרי זה הוא לא לוקח בחשבון אף פעם, אבל כשיש נקודה ב' ללכת אליה,
והנה אפשר לחשב שמהרגע שהוא רואה את העיתון, לוקח לו גג שבוע לברוח. לפני זה, במשך 12 שנה, פשוט לא הייתה לו סיבה מספיק טובה, זה הכל. ומה דמבלדור חושב על הבריחה? זה מתחיל כבר להיות מעניין. סיריוס מלמל, כך מספרים שהוא בהוגוורטס, נכון? אז טוב, זה הארי. לא, זה לא הארי. כי ברור שהארי הוא בהוגוורטס. איפה עוד הארי יכול להיות? מה, רק עכשיו סיריוס מבין שהארי בהוגוורטס? אם כבר, אז כשהגריד אסף את הארי הקטן מההריסות, הוא אמר לסיריוס לאן הוא לוקח אותו. אז לו הכלבלב רצה להרוג דווקא את הארי, הוא כבר היה בא לדרסלים לביקור. אז הוא בהוגוורטס זה מישהו אחר. מישהו שסיריוס ראה בעיתון. מי זה יכול להיות? משפחת ויזלי או העכברוש שלהם? עכשיו, כאן אני טוען משהו מאוד חשוב. דמבלדור ידע כבר מזמן שהקונדסאים הפכו לאנימגוסים. המחברות מביאות מספר הוכחות, מפאת קוצר זמן הביא רק אחת. בספר החמישי דמבלדור אומר להארי, צפיתי בך מרחוק, לומד להילחם בסורסנים, פוגש את סיריוס ולומד שהוא חף מפשע. הארי פגש את סיריוס בצריף המצווח, והמנהל לא היה שם. מסקנה? דמבלדור, שבנה את הצריף במיוחד בשביל לופין, שם בו גם אמצעי מעקב. הגיוני, לא? זה אדם אמיתי, כדאי לפקוח עין. ולכן דמבלדור בהחלט היה יכול לשים לב לעכברוש בתמונה, ולהיזכר שסיריוס הכיר פעם אחד כזה. ואז יש כמה אפשרויות. או שזה סתם עכברוש, וסיריוס הבוגד רק חושב שזה פטיגרו ורוצה להרוג אותו סופית, או שסיריוס עדיין בוגד, אבל זה פטיגרו אמיתי, או שהם התחלפו. ואם לדמבלדור יש אפילו צל של המחשבה הזאת, הוא מוכרח לשמור על סיריוס מכל משמר. כי בכל מקרה יש כאן עיוות חמור של הצדק, ודמבלדור מרגיש מחויב להפגיש בין כל המעורבים, לתת להם לדבר, או לתת זה לזה כמה יפים טובים, גם בריא לפעמים, להשיב את הצדק ולהציל או את סיריוס או את פטיגרו, בינתיים עוד לא כזה ברור, גם לא משנה אפילו, העיקר להציל. ודמבלדור גם רוצה לערב בזה את הארי. גם כי הארי אמור להיות גיבור, ולהציל אנשים זה העסק שלו, וגם כי זה בעצם הסיפור שלו, הסיפור של הוריו. להיות מעורב בסיפור זוהי זכותו המלאה של הארי. ומה קורה עם הארי בינתיים? כמו בהתחלה של כל ספר חדש, הדרסלים הופכים בהדרגה ליותר אנושיים. אנחנו יכולים לראות שוורנון ופטוניה מתייחסים להארי בצורה שונה קצת. פטוניה עצבנית בגללו, כי הוא בכל זאת משפחה, והיא מחויבת להגן עליו. ורנון מצידו לא מרגיש להארי שום קרבה, הוא פשוט שונא אותו כי בגללו אשתו האהובה בלחץ. הארי כמובן לא רואה את זה, מבחינתו גם הדוד וגם הדודה הם זוג רשעים מרושעים שמתאהבים אותו סתם ככה כי בא להם. בהחלט צריך לשפר לילד את הרגישות. יש מצב שמתנות יום הולדת שמביאה הדוויג, לא בדיוק הדוויג, גם לא בדיוק, תודה, בעצם ניסיון לעשות את זה, להזכיר לו שהוא לא בודד בתוך עולם אכזר, שיש לו חברים. התנשמת גם מביאה מכתב מגונגל, שבו היא בעצם נותנת לו שיעורי בית ברגישות. בשביל לקבל אישור לבלות בהוגסמיד, הוא צריך למצוא איזושהי שפה משותפת עם דודיו. ותכלס זה לא בלתי אפשרי, הרי הם נגיד כן נתנו לו לשחרר את הדוויג כדי שהיא לא תפריע, אז כן אפשר להגיע איתם לאיזושהי הבנה. למרבה הצער הילד בוחר לסחוט אותם, הוא מאיים לגלות לדודה מרג' את כל האמת על עצמו. חבל. דרך אגב, הוא לא שם לב שמרג' מתאהבת את פטוניה. כל העקיצות שלה על גורים שנולדים לכלבה בעייתית, לא באמת מופנות להארי. בסופו של דבר המצב מתפוצץ, הארי מנפח את מרג' ובורח לרחוב, שם מחכה לו כלב שחור ענקי, שבדרך להוגוורטס החליט לבקר את הבן של חברו הטוב. והארי עכשיו בצרות גדולות, תיאורטית. הוא מבין בעצמו שמשהו מוזר קורה פה. בשנה שעברה הוא חטף כהוגן על תעלול לא מזיק שלא הוא עשה אפילו. וכאן הוא מנפח דודה מוגלגית, וכלום?
בספר החמישי פאג' עוד יזכור לו את זה, אבל בינתיים משרד הקסמים שותק תחת הלחץ של דמבלדור, ולהארי זה נראה חשוד. יופי, הארי, מופיע לך מוח. דמבלדור בינתיים לא יודע מה לעשות איתו. הבית תחת מעקב, ואת סיריוס בטח מישהו ראה, צריך לסלק את הארי משם מיד. אולי דמבלדור קרא לאוטונוס ולא הארי. תכלס די מוזר שאפשר לקרוא לו במקרה בגלל נפילה פשוטה. הארי מגיע לקלחת הרותחת, ושם מחכה לו פאג'. איך הוא יודע איפה לחכות להארי? כי מישהו מטעם דמבלדור, אין ספק, ראה את הארי עולה לאוטונוס ומבקש לקחת אותו לשם. וכך דמבלדור שולח את פאג' לפגוש את הארי בפונדק עם הוראות להרגיע את הילד, ליצור עליו רושם טוב ולדאוג שלא יזוז משם עד ספטמבר. כשהארי מגלה אינטליגנציה לא צפויה ושואל, אז מה עם העונש? פאג' מתחמק, מסמיק ונמלט, תוך כדי בקשות חוזרות ונשנות לא לזוז בסמטת דייגון. והילד באמת לא יזוז משם ויחכה בסבלנות לשלב הבא במשחק הגדול. אז בואו נחזור לדבר על המשחק. מי בעצם משתתף בו? מי עוזר לדמבלדור חוץ מלופין? הפעם המשחק מסוכן מאוד, לתת להארי להתרועע עם רוצח מורשע. כמובן שאת הגריד ואת מגונגל המנהל לא יכול לגייס לכזה טירוף. גם סנייפ לא מגויס וחבל, דמבלדור היה יכול להרוויח מאוד מהמסירות שלו, אבל עדיף לא לערב אותו כשלופין וסיריוס בתמונה. באופן כללי, השנה דמבלדור לא מספר הרבה לאף אחד, אבל מי שיש לו מוח יכול כמונו להשיג כמה מסקנות. למרבה הצער, לסנייפ יש מוח ועוד איך, והוא מחבר אחת ועוד אחת. הבריון הזה בלק ברח מהכלא, סוהרסנים מסביב לטירה, ודמבלדור מזמין את המפלצת הזה לופין ללמד השנה. אז הוא מצפה שסיריוס יבוא, והוא רוצה שלופין יעזור לו, דווקא לופין ולא סנייפ. ולופין גם אמור ללמד את פוטר, הוא חלק מהמשחק, ולסנייפ דווקא לא מספרים כלום. סנייפ מרגיש נפגד ועצוב, והוא חושב שהמנהל מצא לו חבר חדש, ועוד מי? אחד מהחבורה של פוטר. לא סתם סנייפ במצב רוח זוהם במהלך כל השנה. המחברות של התיאוריה מדגישות מאוד את הקנאה שסנייפ חש ללופין במהלך כל השנה. אני לא בהכרח מסכים איתן, יש לו מספיק סיבות לשנוא את לופין גם בלי זה, אבל כולנו יודעים על כמה חשוב לסנייפ להיות נאמן לדמבלדור ולעזור לו. ונראה בהמשך לפחות דוגמה אחת שבה המנהל באמת פשוט סותם לו את הפה ומתרחק ממנו. זה לא יכול להיות נעים. ובינתיים בסמטת דייגון, הוויזלים מגיעים לקלחת הרותחת. כמובן המשימה העיקרית שלהם היא להשגיח על הארי, ולדאוג שהוא לא יגיע להוגוורטס, שהוא כן יגיע להוגוורטס בשלום. הפעם משרד הקסמים אפילו מארגן להם מכוניות רשמיות. בפונדק, ארתור ויזלי מתכנן לגלות להארי הכל. מולי מתנגדת, היא רוצה שהארי בעיקר לא יפחד. ארתור גם לא רוצה שהארי יפחד, אבל הוא רוצה שהארי ידע את האמת. מעניין שדמבלדור בעיקרון רוצה גם את זה וגם את זה. על כל פנים, ארתור לא חייב לגלות שום דבר להארי ולהפר פקודות, הארי פשוט במקרה שמע את הוויכוח בעצמו. מעניינת התגובה של הארי למה שהוא שומע מארתור. מה שבעיקר מצער אותו, זה שעכשיו ברור שלא ייתנו לו לצאת להוגסמיט. זה שרוצח מטורף רוצה להרוג אותו, לא באמת מזיז לו. בסך הכל זה לא רע, דמבלדור רוצה שהוא ילמד קצת ציניות ולא יפחד מכל דבר, מצד שני אסור שהוא לא יפחד מהמוות רק כי דמבלדור תמיד יגן עליי. הילד צריך לסמוך על עצמו, הוא הגיבור. מצד שני אסור שהוא יחשוב, מה הם חושבים לעצמם, שהבלק הזה מפחיד אותי? אני את וולדמורט ניצחתי 3 פעמים, קטן עליי. ביטחון עצמי מופרז שכזה גם צריך לדכא דחוף, ולמרבה המזל ממש בקרוב ברכבת יבואו הסוהרסנים וקצת יורידו להארי את האגו. בכלל, שווה לדבר על הרכבת. הארי מספר לחבריו על מה ששמע מארתור, כשבאותו התא ישן לופין. איזה חמוד. בכל זאת ככה עדיף. שינה מאוד מעניינת יש ללופין. הוא ממשיך לישון כשצועקים לו מעל האוזן, אבל מקפיד לנחור, לפהק ולזוז בדיוק ברגע הנכון בשביל למנוע קטטות וקונפליקטים, למשל כשמלך מגיע ורוצה לריב. איזה מחנך, איזה מחנך. כמובן שהוא שומע הכל, ועכשיו הוא יודע, ודרכו גם דמבלדור ידע, מה הילדים יודעים על המצב. הוא גם יודע
שהארי אוהב לשמור על אוזניים פקוחות, דרך שימושית להעביר לו מידע כשצריך. לופין גם לומד שהארי רוצה מאוד להגיע להוגסמיד, ושהתאומים עשויים לעזור לו עם זה. והכי חשוב, לופין לומד על הקשר בין הארי וחבריו, על הדינמיקה הקבוצתית שלהם, ובתור בונוס גם על היחסים שלהם עם מאלפוי. אחלה עבודת הכנה לקראת שנת הלימודים. אבל הרי לא הייתה לו דרך לדעת שהם ייכנסו דווקא לתא הזה, אז אני לא הולך להגיד שדמבלדור ארגן את זה איכשהו. אז למה הוא ברכבת? כדי לעזור להארי אחרי הצוערצנים. ולראיה, מאיפה ללופין העני המרוד תהיה חפיסת שוקולד ענקית? אפשר לדמיין נגיד את סיריוס בלי כסף אבל עם שוקולד, זה מאוד מתאים לו, אבל את לופין לא. השוקולד הזה ניתן לו על ידי דמבלדור כציוד רפואי. ושימו לב, הוא לא לוקח אפילו חתיכה קטנה לעצמו. הכל לילדים, כמו שצריך. איזה אדם מעוגן, בא לי לבכות. וככה לופין מתחיל את תפקידו במשחק הגדול של השנה. שימו לב, כשהילדים מגיעים להוגוורטס ולופין מספר לדמבלדור על התקרית, אנו רואים את סנייפ מסתכל על לופין בשנאה, לא, בתיעוב. כי הוא יודע שלופין במשחק, שלופין מקורב לדמבלדור. החנפן הזה כבר ברכבת מתחיל לעבוד, רוצה להתחבב על דמבלדור, רוצה בטח לעזור לחבר הרוצח הזה שלו, רוצה לקחת את מקומו של סנייפ כיד ימינו של המנהל. אם מישהו בכל הסדרה הוא חשדניסט, זה סנייפ. והוא ינסה להעלות את החשדות האלה מול דמבלדור במהלך כל הספר, וכל פעם המנהל יסתום לו את הפה. וכמובן שזה רק יגביר את החשדות. אבל נחזור שוב לרכבת. לא רק לופין מאזין להארי, גם פטיגרו מקבל הזדמנות להתעדכן במצב. הוא חשב שיסתדר טוב אצל הוויזלים בזמנו, וגם עכשיו כשסיריוס ברח הוא היה עצבני, אבל בסך הכל חשב שבהוגוורטס הוא יהיה יותר בטוח. והנה הפתעה, ברכבת נוסע אחד ארג'י לופין. והנה עוד הפתעה, מסתבר שסיריוס בדיוק מתכוון להגיע דווקא להוגוורטס. ובשונה מדמבלדור, פטיגרו יודע טוב מאוד שבלק יחפש בהוגוורטס ממש לא את הארי. וככה בעצם יוצא שפיטר מוביל את עצמו למלכודת. הוא יכול היה לברוח קודם, אבל עכשיו כבר מאוחר מדי. טוב, בינתיים מספיק לדבר על לופין, נדבר על שאר הדברים שקורים בהוגוורטס השנה. אחד הדברים הראשונים שקורים, הרמיוני מקבלת מחוללת זמן, מגונגל. תראו עד כמה זה אופייני לדמבלדור. זה לא הסגנון שלו להפריע לאנשים. הוא נותן להם, כמו שאומרים, חבל לתלות את עצמם. הילדה רוצה ללמוד את כל המקצועות בבת אחת? שתלמד. אם היא תצליח, שפו. ואם לא, אז שתבין לבד שזה יותר מדי בשבילה. לא צריך לאסור, לא צריך לשכנע. דרך אגב, בסוף היא באמת ויתרה על כמה מקצועות, ולמדה שיעור חשוב על הגבולות שלה. ואם כבר מדברים על מקצועות שהרמיוני ויתרה עליהם, בואו נדבר על טרלוני, עוד דמות חדשה בספר, שרק בעוד הרבה זמן נדע איזה תפקיד חשוב היה לה בעלילה. בינתיים היא נראית כמו אתנחתה קומית כזאת, מגדת עתידות קריקטורית, אבל שימו לב שהיא לא לגמרי שרלטנית. אפילו חוץ מהנבואות האמיתיות שלה, כן יש לה איזשהו חוש. היא כן חזתה שנביל ישבור כוס, ושמשהו רע יקרה ללבנדר. אשמתה היחידה היא שהיא קצת היסטרית, ואת התחושות הנכונות שיש לה, היא נוטה לקשט במחוות תיאטרליות ודרמטיות מדי. אם כבר, דמבלדור היה צריך לנחש שהיא תנבא את מותו של הארי, אבל זאת עוד דוגמה לשיטות החינוך שלו, כמו עם הרמיוני. אז שישמע נבואות מוות עד שיצאו לו מהאוזניים. אולי כך הוא יפתח קצת חוש הומור וסרקזם בריא, וזה בדיוק מה שיוצא בסוף. עוד נקודה מעניינת קשורה, שמתם לב שלרון, לא הרון הזה, כן, תודה, שלרון יש כישרון לנבואה? אמנם אין לו שום כבוד לטרלוניה או למקצוע שלו, אבל במהלך השנה הוא הצליח לחזות כמה דברים בדיוק לא רע בכלל. הכובע שהוא רואה בעלי התה זה הכובע של פאג', המשפט של בקביק. האצטרובל כתוב בספר שזה מסמל שמחה לא צפויה, ירושה פתאומית. מי זה קיבל מטאטא יקר במתנה מהסדק שלו? וממש ליד סמל ההפתעה, כלב שחור גדול. עוד תחושה של רון שמתגשמת, הוא רואה את הגריד מתרגש לקראת השיעור הראשון שלו, ומתחיל לדאוג. בעצם בשביל זה לא צריך כישרון לנבואה. הגריד בבירור מתלהב קצת יותר מדי מהתפקיד החדש, ואין לו חשק לחשוב על בטיחות התלמידים. יש מצב
כאן דמבלדור קצת הגזים עם החיבה שלו ליוזמה. תכלס היה להגריד רעיון מצוין, להראות לילדים חיות נפלאות, ללמד אותם כבוד לעולם החי, גם זה שצריך ללטף את הספרים, זה טאץ' חינוכי ממש יפה. רק שהגריד לא ממש יודע לעצור בזמן. לופין למשל יודע, ולכן הארי והרמיוני לגמרי במקרה לא התמודדו עם הבוגארט. ואילו הגריד נסחף, הוא נתן לתלמיד לא מימן בעליל כמו דראקו לעשות פוזות. והשאר היסטוריה. באמת שזה היה צפוי. ברור שדראקו ינסה שוב להרשים את פוטר המפורסם ויעשה פוזות. וברור שזה לא ייגמר בטוב. וברור לגמרי שעכשיו אין לו ברירה אלא לרחם על עצמו ולשחק אותה גוסס, וברור שמישהו יהיה צריך להיענש. מסכן הגריד באמת, הכשיל את דמבלדור כבודו, בגד באמונו. מעניין שכשהגריד משתכר, הוא מפסיק לדבר כמו בור כפרי אינפנטילי ונשמע כמו אדם בוגר נורמלי. ועוד משהו מעניין וחשוב, בתחילת השיעור הארי פחד מההיפוגריפים, אבל ברגע שהוא ראה שהגריד זקוק לעזרתו, הוא מיד השליך את הפחדים הצידה והתנדב לגשת לבקביק. אחלה ערכים יש לילד. למחרת היום מאלפוי מגיע לשיעור שיקויים, ומשחק אותה חייל פצוע בקרב. הארי מציין שסנייפ ממש דואג לו. אמנם, סנייפ הוא לא טיפוס רחום במיוחד, וברור לכולם שדראקו פישל בעצמו ועכשיו סתם משחק אותה. סנייפ לא באמת יכול לכבד התנהגות כזאת. הוא פשוט מנסה להרגיע את דראקו ולהתחנף אליו בפקודתו של המנהל, כדי שלא יפעיל את לוציוס נגד דמבלדור. עוד משהו מוזר קורה באותה כיתה. ממתי זה סנייפ מרשה לתלמידים לדבר אצלו בשיעורים? מאלפוי והארי מחליפים עלבונות בקול רם בלי להתבייש אפילו, וסנייפ לא משתיק אותם? יש לזה סיבה טובה. סנייפ רוצה לדעת מה הארי יודע על המצב. הוא רוצה לדווח למנהל ולהראות לו שהנה, גם הוא מביא תועלת. לא צריך להקשיב לזה וקונדסי המגעיל ההוא. ואכן, סנייפ מגלה משהו חדש. הארי עדיין לא מודע להיסטוריה שיש לסיריוס וג'יימס. ברגע שמאלפוי רוצה לחנך את הארי בנושא, סנייפ לפתע פתאום נזכר שאסור לדבר אצלו בכיתה, וברגע שהשיעור נגמר הולך לדווח למנהל. אבל עכשיו בואו סוף סוף נדבר על אחד הרגעים המגניבים ביותר בכל הספר, אולי אפילו בכל הסדרה, השיעור הראשון של לופין. בשונה מהגריד, את לופין אף אחד לא מכיר ולא אוהב משנים קודמות. הוא צריך לכבוש את כולם מהשיעור הראשון, ולכן תראו איך הוא משתדל. תראו איזו עבודת הכנה הוא עשה. לא רק שהוא מצא בוגארט והכין שיעור עליו, שימו לב שהוא מכיר את כל התלמידים בשמותיהם. הוא עבר על רשימת השמות, הוא הסתכל כנראה גם על תמונות. יש מצב שהוא אפילו למד קצת על חייהם מראש, כמו שאמור לעשות לא סתם מורה, אלא מחנך אמיתי. וגם הבחירה בבוגארט היא לא אקראית. זו דרך מצוינת להכיר את התלמידים, ללמוד מה מפחיד אותם, איך הם מגיבים במצבי לחץ, גם מה מצחיק אותם, ותוך כדי גם לעזור להם בצורה מאוד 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 מיידית ומוחשית להתגבר על הפחדים שלהם. מה שמוכרח לגרום להם לאהוב אותו כבר מהשיעור הראשון. המחברות ממש מתפנגרלות על כישורי המחנך שלו, ואני חייב להצטרף אליהן. מבין כל המורים שראינו אי פעם בהוגוורטס, לופין הוא ללא ספק הכי מוכשר. כשלופין מוביל את התלמידים לחדר המורים, בדרך הם נתקלים בפיבס, שמנסה לרדת על רמוס, אבל מקבל ממנו תשובה מאוד קונדסאית. יש מצב שהמפחידן שלנו, שיש לו כידוע סימפתיה מסוימת לפורעי חוק, זוכר את לופין בתור קונדסאי, וזאת הייתה סוג של ברכת שלום, אם תרצו. ולופין לא מאכזב את פיבס, הוא מראה לו שהוא עוד זוכר כמה תעלולים ועדיין אחלה גבר. אבל לא רק פיבס מתגרה בלופין. כשהם נכנסים לחדר המורים, מחכה להם סנייפ. ודי ברור שהוא ממש יושב שם לבד בחושך, רק כדי להגיד ללופין כמה מילים חמות בפני כולם. כן, אני רואה שיש משהו בצ'אט. בואו לא נכתוב דברים בצ'אט כרגע. סנייפ בבירור מחכה בשביל לרדת על לופין. רק תראו אותו, הוא מתנהג די דומה לדראקו כשהוא עושה פוזות בפני הארי האמת. איזו התנסות, אילו פוזות. אל תסגור את הדלת, אני לא רוצה להשתתף בשעשועים שלכם. ההליכה הדרמטית עם הגלימה המתנפנפת הזאת. את זה לופין סובל בשקט, לא אכפת לו, שיתנסה. אבל בסוף סנייפ לא מתאפק, הוא מעליב את נבל ואת הרמיוני. ואלה כבר מכות מתחת לחגורה.
פגיעה בילדים לופין לא מסוגל לקבל, והוא מחזיר לסנייפ. חזק. ואני דווקא קיוויתי שנבל יעזור לי בשלב הראשון, ובטוחני שהוא יעשה זאת בהצלחה. אולי אתה, פרופסור סנייפ המהולל והדגול, פשוט לא יודע לחנך את נביל כמו שצריך, לא יודע למצוא איתו שפה משותפת? שח. ואם כבר הבוגרט של נביל הוא סנייפ עצמו, אז יבוא גם מאט. בטח כל המורים צחקו הרבה בעקבות התקרית עם השמלה. סנייפ עלה כבר לכולם על העצבים, ולסנייפ נשאר רק לכעוס, לאכול את הלב ולהתעלל בנביל, שבעצם גם קיבל חסינות מסוימת לזה. על ההתעללות הזאת סנייפ עוד יחטוף מדמבלדור. כובע לחג המולד הוא יקבל ממנו. אז כך מתחילה לה עוד שנת לימודים, והשגרה נמשכת עד אוקטובר כשמכריזים על היציאה הראשונה להוגסמית. לפני זה קורה משהו שכדאי לשים. קרוקשנקס אוכל לך בראש בעכביש במופגן לעיניו של רון. תראו איזה חדול חכם. הוא האזין לשיחות של הילדים, והוא הבין שרון מפחד מעכבישים. החתול הזה יותר חכם מאיך שהוא נראה. וברור שהוא יוכל למצוא את סקאדרס בלי בעיות אם יצטרך. דמבלדור צריך לקחת גם אותו בחשבון בתור שחקן אפשרי במשחק. ועכשיו כולם עזבו להוגסמיד, הארי נשאר לבד, הוא מסתובב בטירה, בודד, בצורח, ואז תופס אותו פילץ' ואומר לו לחזור לחדר המועדון שלו. כדי שלא ינסה להתגנב החוצה אולי? בחדר המועדון, הארי נתקל בקולין ודניס, שרוצים להתפנגר עליו, ובורח מהם מיד. השיעורים נגד תהילה מהשנה שעברה עברו היטב. הוא שוב מסתובב במסדרונות, ולפתע נתקל בלופין, שבטקט רב לא מנסה לנחם אותו, לא מנסה לרחם עליו, אלא פשוט מזמין אותו לתה בשיחה ידידותית. בשיחה הזאת לופין עובר מיד מתה לגילוי עתידות, ואז לנבואות מוות, ואז לשיחת נפש על מה שבאמת מדאיג את הארי. אמרתי ואומר שוב, פסיכולוג מופלא הוא לופין. רואים שהארי ממש לא רגיל לשיח שוויוני בגובה העיניים כמו שיש להם, והוא ממש נפתח בפני לופין ומספר לו הכל. ובתשובה לופין לא מתחמק ולא מצטדק ולא מסתיר ממנו למשל למה הוא לא נתן לו להתמודד עם הבוגרט לבד. הוא בכנות אומר לו שלא ידע אם הארי יוכל לעמוד בזה. הוא גם מספר להארי על עצמו, לראשונה בחייו של הילד, ומחמיא לו על הדרך. מה שמפחיד אותך זה הפחד עצמו, זה מאוד נבון מצדך. הוא לא אומר את זה כחלק מהמשחק הגדול, כי דמבלדור אמר תחמיא להארי ותתחנף אליו. הוא אומר לו את זה בכנות מלאה, מתוך דאגה אמיתית לשלומו, וכך הוא רוכש את אמונו. הארי מגלה משהו חדש על עצמו, ועכשיו הוא בוטח בלופין לגמרי, והוא רוצה לבקש ממנו שיעורי התגוננות מפני סוהרסנים. אבל אז בדיוק נכנס סנייפ. למרות הקנאה שהוא חש ללופין, אחרי שהלה השיב לו כגמולו, סנייפ בכל זאת מתחיל לכבד אותו, ולהבין שצריך לכל הפחות לנסות לעבוד ביחד. כנראה שהוא מביא לו את השיקוי בעצמו בתור מתנת נחוות פיוס, ואז הוא רואה בחדר את הארי. למה הזאב מדבר עם פוטר? אילו סודות יש להם? זאת תוכנית של דמבלדור, ואותי לא משתפים! הנוכחות של הארי גורמת לו להתרגז שוב, ומוחקת את ניסיון הפיוס. לופין עצמו מבין שסוורוס רצה להתפייס, והוא מנסה איכשהו לתקן את המצב ולהיות ידידותי. הוא מודה לסוורוס פעמיים, הוא מתנצל המון, והוא לא מבין למה סנייפ לפתע פתאום מתרגז שוב. זה אומר שלופין לא מודע לקיומו של איזה משחק גדול של דמבלדור. אחרת היה מבין שסנייפ פשוט מקנא. סנייפ מסתלק בזעם, משאיר את לופין לתהות מה קרה לו, עד שהארי מספק לו הסבר מתקבל על הדעת. סנייפ פשוט תמיד רצה ללמד התגוננות, ולופין גנב לו את המשרה, גנב לו את החלום. זה נשמע סוג של הגיוני, ולופין חושב שהוא מבין את סנייפ עכשיו. בהמשך הוא ייקח את זה בחשבון, ויבקש שסנייפ יחליף אותו בשיעורים. עוד נראה עד כמה סנייפ באמת נהנה ללמד התגוננות. ובינתיים הזמן עובר, הוא מתקרב לאל כל הקדושים, שבו סיריוס מתכוון לבצע תוכנית נועזת. הוא לא מרפה לתכנן תוכניות, הסגנון שלו הוא יותר לזנק מיד בלי לחשוב על התוצאות, אבל השקט בגזרה הזאת מעיד על כך שהפעם אפילו הוא מבין שבלי תוכנית הוא לא הצליח לעשות כלום. וכך הוא יושב ביער, ומחכה לאל כל הקדושים, שבו ידוע לו שכולם יהיו באולם הגדול ואפשר יהיה להגיע לפטיגרו בלי להתאפס.
בעצם הסוהרסנים עוד שם, ולך תדע מה עוד דמבלדור חשב, הוא כן עלול להתאפס, אבל א', הכוכב שלנו לא חושב על דברים משעממים כמו השלכות, וב', אפילו אם יתפסו אותו, הנקמה שווה את זה. אם כן, מגיעה סעודת ליל כל הקדושים, כל התלמידים באולם הגדול נהנים מהאוכל, גם המורים כולם שם, לופין נהנה משיחה עם פליטיק, שני אנשים אינטליגנטים ורגישים, תמיד ימצאו שפה משותפת. המסיבה נמשכת עד מאוחר, כך שלסיריוס יש מספיק זמן. הוא נכנס לטירה, מתגנב אל מגדל גריפינדור, ונתקל בגברת השמנה. אופס, על זה הוא כרגיל לא חשב. בעצם למה הוא ציפה? שלום לך מר בלק, מזמן לא ראיתי אותך, בטח, פעם גריפינדור תמיד גריפינדור, מי קאסה סו קאסה, תיכנס תרגיש בנוח. כמובן שזה לא קורה, והתמונה לא נפתחת אפילו באיומי סכין. לא ברור אם סיריוס בורח מיד או מסתובב עוד קצת בטירה, נראה שדמבלדור חושד שהוא עדיין שם, כי הוא מנסה קודם כל להבטיח את הילדים, ורק אז שולח את המורים לחפש את הכלבלב. שימו לב שבשלב הזה הוא לא ממש חושב שבלק חף מפשע, הוא שולח אותם במפורש לקומה השלישית, שם עומד פסל המחשבה סתומת העין. לופין גם מחפש את הנקלט, אבל כנראה לא בלי היסוס. גם אם הוא בכל זאת משוכנע שסיריוס בוגד, העדים שלדעתו של לופין לאף אחד לא מגיע אזקבאן. לבסוף, אחרי שכולם קצת נרגעים, דמבלדור לא יכול שלא להבין שמשהו חשוד כאן. סיריוס למד בהוגוורטס, הוא יודע איך להתגנב לתוך הטירה ולהגיע למגדל, והוא בא דווקא בערב היחיד שהארי לא שם, או שהסוהרסנים מצצו לו את המוח במקום הנשמה, או שהייתכן שהוא דווקא מחפש לו את הארי? ועם המחשבה הזאת, דמבלדור מבטל את המצוד ונותן לבלק לברוח. לופין רואה את זה, הוא מבין שלדעתו של דמבלדור אולי סיריוס חף מפשע. אבל גם סנייפ רואה את זה, הוא מקבל התקף פרנויה. דמבלדור והזאב בוטחים בבלק הרוצח הבוגד. הם היו כולם נגדי, והוא מאבד את הצפון, הוא מתכוון לדבר על זה עם דמבלדור תכף ומיד. בשביל דמבלדור זה ממש לא הזמן המתאים. הוא ביטל את המצוד אחרי בלק, ועכשיו המנהל רוצה להבהיר להארי שהמצוד מבוטל גם בשבילו. מהתקרית עם הציטוט בקלחת הרותחת, ידוע שהארי יודע ואוהב לשמור על אוזניים פקוחות. ולכן דמבלדור מסתובב לו באולם, ולגמרי במקרה מתחיל לדבר עם פרסי כשהם מתקרבים למקום של הארי. לא אצטט את המילים המדויקות של המנהל, אבל המשמעות היא אחת. תירגע הארי, לא צריך לקפוץ לחפש את בלק הלילה, א', כי הוא מסוכן מאוד, ב', כי בטח הוא ממילא כבר ברח, וכולם גם ככה מחפשים אותו. תירגע, לך לישון, עד מחר לא יקרה יותר שום דבר. ולפתע מופיע סנייפ, שממש בוער לו לפרוק ולהעלות חשדות, בערך ככה. אלבוס, חיפשתי בכל הטירה, תראה כמה אני משתדל בשבילך. אני נאמן, ואתה באמת משתף פעולה עם הזאב הדפוק הזה, אתה הרי יודע שהוא ובלק היו... דמבלדור חייב להשתיק אותו מהר. אסור שהארי ידע על העבר של סיריוס, אסור שהארי ידע שלופין הוא זאב אדם. אז דמבלדור מנסה לשנות נושא. יש לי חשדות סוורוס, וכולם הזויים. אבל סנייפ מתעקש. המנהל, אתה זוכר את השיחה שלנו לפני תחילת השנה? לא נראה לי סביר שבלק הצליח להיכנס בלי עזרה מבפנים. דמבלדור ממש נאלץ לסתום לו את הפה. אני מאמין שאף אחד בטירה לא היה עוזר לבלק. סוורוס תאכל קרמבו ותסתום את הפה עכשיו. וצא לחופשה. ואז דמבלדור פתאום נזכר שהוא חייב דחוף לדבר עם הסוהרסנים ומסתלק, לפני שסוורוס יעז לפתוח את הפה שוב. אחרי ליל כל הקדושים, הטירה רוכשת כמרקחה. כולם מדברים רק על סיריוס ועל איך הוא הצליח לברוח. חנה אבוט טוענת שהוא יכול להפוך לשיח ורדים. לא רק ידעה עד כמה היא קרובה לאמת. לופין הוא היחיד שיודע את האמת, לפחות הוא חושב ככה. כבר אמרנו בהתחלה שדמבלדור תמיד ידע על האנימגוסים, ועכשיו הוא בטח מתייסר. לספר לדמבלדור או לא לספר? האם הוא יעזור לתפוס רוצח, או יבגוד בחבר שהופלל? עוד אחד שמתייסר הוא כמובן סנייפ, שבטח חטף חזק מדמבלדור על זה שהוא כמעט הדליף להארי את מה שאסור היה לו לדעת. ככה מתנהג מקצוען סוורוס? אתה באמת חושב שאני יכול לשתף אותך בתוכניותיי כשאתה מתפרץ ככה?
דרוש לי אדם מאופק, רגיש, מחושב. דרך אגב, זה מזכיר לי, הבאת לרמוס את השיקוי שלו? אני לא טוען שזה בדיוק מה שהיה, אבל סנייפ זוהם, ובטח שלא על המנהל. זה הזאב התחן הזה, הוא והחבר הרוצח שלו. גם מנסה להתחנף המניאק, הוא רוצה שסוורוס יחליף אותו בשיעורים, רוצה להעביר את המנהל לצד שלו ולהשאיר את סוורוס לגמרי לבד. כמובן שהמנהל עצמו לא באמת רוצה להשאיר את סנייפ לבד, והוא מאוד מעריך את נאמנותו, אבל עכשיו יש לו דברים יותר חשובים לחשוב עליהם. הוא כבר בטוח שסיריוס לא חיפש אחרי הארי, וזה אומר שהוא כנראה חף פשע, וזה אומר שצריך לשמור על סיריוס מכולם, לשמור על פטיגרו מפני סיריוס, ולדאוג לכך שהארי יפענח את הפרשה וישיב את הצדק על כנו, כי הוא זה שצריך להיות הגיבור ולדאוג לצדק. כן, מלחמה בפתח, ודמבלדור זקוק לכל העזרה שאפשר. וזה אומר שסנייפ ולופין וסיריוס צריכים גם איכשהו ליישר את ההדורים ביניהם, וללמוד לשתף פעולה. כי דמבלדור יזדקק לשלושתם. ובינתיים הזמן עובר, מגיע החורף, ועוד ניסיון לפייס את דראקו, סנייפ משנה את לוח הזמנים של האימונים, וגורם לגריפינדורים להתאמן בגשם. דראקו מאושר, וסנייפ כנראה מרגיש כמו סמרטוט. אין לו מנוחה למסכן. הוא גם צריך להחליף את לופין בשיעורי התגוננות. ולופין ממש מתעקש שדווקא סנייפ יחליף אותו, כי הארי אמר לו בזמנו שסנייפ רצה ללמד התגוננות, ולופין גנב לו את המשרה, אז לופין מרגיש אשם ורוצה לפצות את סוורוס. אבל נראה שסנייפ לא ממש מתלהב מהמקצוע, נכון? זוכרים את שיעור השיקויים הראשון באבן החכמים? איזה מונולוג סנייפ דפק שם על האמנות הנעלה של השיקויים, שזורמים לאט לאט בעורקיו של אדם, מחשפים את השכל, משעבדים את החושים. איזה משחק, חשמל באוויר. האדם חולה על שיקויים ויודע עליהם הכל, והוא רוצה להראות, והוא רק מקווה שיש מישהו מספיק חכם שיבין אותו. ומה אנחנו רואים כאן בשיעור התגוננות? לא מונולוג ולא נעליים. איך שסנייפ מלמד התגוננות זה הכי דומה לאמברידג' האמת. כולם להוציא ספרים, לקרוא ולסתום את הפה. שום התלהבות, שום אהבה למקצוע שהוא לכאורה רצה ללמד כל חייו. ובהמשך אנחנו רואים דבר שלגמרי לא יעלה על הדעת. סנייפ עושה טעות. הוא אומר שהקאפה נפוצה יותר במונגוליה, כשהיא בכלל מקורה ביפן. מי שיש לו את ספר חיות הפלא יודע שאפילו רון תפץ את סנייפ בטעות הזאת. טעות בסיסית לחלוצין. אתם יכולים לדמיין את סנייפ טועה בשיקויים? בחיים לא. תאיר אותו באמצע הלילה, בשיקויים הוא לא יטעה. מסקנה, סנייפ מעולם לא רצה ללמד התגוננות. טוב לו לגמרי עם השיקויים שלו. כל הקטע עם סוורוס סנייפ המסכן רוצה ללמד התגוננות ודמבלדור המרושע לא נותן לו, זאת פשוט הסוואה. כשוולדמורט יחזור וידרוש מסנייפ הוכחות שהוא עדיין נאמן לו, סנייפ יוכל להגיד, אני בצד של דמבלדור, בחייך, דמבלדור שונא אותי. הוא תמיד חושד בי, כל חיי אני רוצה ללמד התגוננות, והוא לא נותן לי המניאק הזה. עכשיו אני שוב מוכרח להפסיק לדבר בשם המחברות, ולדבר בשמי. כמה מכם אולי שמתם לב שהמחברות עשו טעות. בספר השישי, סנייפ מקבל את משרת המורה להתגוננות, והוא כן מאוד מתלהב מזה, והוא כן נושא נאום מרשים בשיעור הראשון, והוא מראה שהוא מאוד מאוד טוב במקצוע. אבל התיאוריה הזאת נכתבה לפני שהספר השישי יצא, אז המחברות פשוט לא יכלו לדעת את זה. אחרי שהנסיך חצוי אדם יצא דרך אגב, מישהו אמר להם בתגובות, והם מאוד התעצבנו עליו. תכלס, אפשר לעדכן קצת ולהגיד שדווקא בשיעור הזה סנייפ לא רצה להרשים אף אחד, המטרה היחידה שלו הייתה לנסות לחשוף את לופין בתור זאב אדם. ואת הטעות על קאפות הוא עשה סתם כדי לסתור משהו שלופין אמר. לופין אמר יפן ואני אגיד מונגוליה. ותגידו לי שאני טועה. אבל בואו נתקדם. מזג האוויר מתקלקל עוד יותר, ומתקרב משחק קווידיץ' הבא, שאותו מכבד בנוכחותו אדון בלק. אני תראה, הוא באמת חושב שאף אחד לא יראה כלב שחור ענקי ביציע העליון? אבל, טוב, הכוכב שלנו לא אוהב לדאוג לפרטים הקטנים. מי שכן אוהב וגם נמצא במשחק, הוא אלבוס דמבלדור. בעצם, למה הוא נמצא שם? הוא כמעט אף פעם לא מגיע למשחקים, נכון?
כדאי שנשאל את עצמנו מה הוא יודע ומה הוא חושב עכשיו. ואנחנו יכולים ללמוד את זה בדיוק די גדול מהתקרית שהתרחשה בלילה לפני המשחק. פיבס העיר את הארי ב3:30 לפנות בוקר. הארי רואה שקרוקשנקס מנסה להגיע לחדר השינה שלהם, אז הוא מבלה את שאר הלילה בלעצור אותו. זוכרים את זה, כן? אז למה בעצם הסצנה הזאת נכתבה? למה הם צריכים לדעת דבר כזה? לו רולינג סתם רצתה להגיד כמה הארי אומלל ומסכן ולחוץ, היא הייתה יכולה לכתוב, הארי לא הצליח לישון בלילה ההוא, וכשהוא כבר סוף סוף נרדם, אז פיבס נשב לו באוזן, העיר אותו ונעלם. איי, מסכן. למה כל הסיפור עם קרוקשנקס? כי רולינג רוצה להראות לנו שקרוקשנקס ממש רוצה להגיע לסקאברס. זה הרבה יותר מסתם חתול שרוצה לאכול משהו טעים. זה משהו מאוד מכוון מטרה. ולמה שהוא ירצה להשיג את האח בראש? בשביל להביא אותו לחברו הטוב, הכלב השחור הענקי. והתוכנית יכלה מאוד להצליח, אבל פיבס העיר את הארי והפריע לה. המחברות טוענות שדמבלדור שם את פיבס בתור אחראי על פטיגרו, וכשהמפחידן ראה מה קרוקשנקס מתכנן, הוא העיר את הארי, כי ידע שיש לו לב טוב, והוא לא ייתן לחתול לאכול את חיית המחמד של חברו הטוב. בכל אופן, כשדמבלדור יוצא למשחק הקווידיץ', הוא מתכוון להשגיח לא רק על הסוהרסנים, אלא גם על סיריוס. וכשהרמיוני אחר כך מספרת להארי שהמנהל נראה ממש כועס, חלק מהכעס הזה מופנה גם כלפי סיריוס, שלא יודע לשמור על סודיות. בעצם רגע, סיריוס הוא זה שהביא את הסוהרסנים למשחק. זה לא שהם באו לחפש רגשות חזקים, הם הריחו שסיריוס בלק נמצא במגרש. ממש לא עליהם דמבלדור כועס שם, אם ככה. ואחרי המשחק, הארי בדיכאון. יותר מדי דברים קרו לו בבת אחת, ביחד עם נבואות המוות והגרים שהוא ראה כבר פעמיים, שתיהן בנסיבות מסכנות חיים. ולא רק הארי מצורח. סיריוס, אני לא יודע עד כמה הוא מצטער על כך שסיכן את הארי, אבל על המטה חבל לו, והוא שולח את קרוקשנקס לקנות לבן סנדקותו את אש המחץ. כמה טיפוסי זה לסיריוס. הארי פוטר קונה מטאטא יקר לאללה בכספו של רוצח נמלט שרוצה להרוג אותו. איזה תחכום, איזה עידון. סיריוס בלק רב המרגלים. הוא באמת חשב שאף אחד לא ישים לב? טוב, כנראה שלמשרד הקסמים זה באמת לא הגיע, אחרת היה מתחיל רעש עולמים, אבל לדמבלדור אמורים להיות מקורות מידע יותר טובים. אבל כרגע דמבלדור גם הוא דואג להארי וכועס על עצמו על זה שלא הגן עליו. הוא מבקש מלופין שימסור להארי כמה הוא כעס על הסוהרסנים, בתור סוג של התנצלות, ולופין עצמו כמובן מדוכא יותר מכולם, הוא מרגיש אשם ואחראי, כהרגלו. הוא אפילו מרגיש אשם על זה שהערבה המפליקה הרסה להארי את המטאטא, כי הערבה נשתלה בגללו, אז זהו. הגישה של הארי לעניין הרבה יותר בריאה. נו אז נפלתי, חבל על המטאטא, לא נורא, העיקר ללמוד להתגונן מהסוהרסנים כדי שלא יקרה שוב. ולופין בעיקרון מסכים לעזור להארי, אבל הוא גם נראה מאוד מודאג ועצבני, הוא מסרב להסביר איך ההגנה הזאת עובדת. העניין הוא שלופין שונא לשקר, ונראה שהשנה הוא צריך לשקר פשוט המון. הוא לא מספר לדמבלדור שסיריוס הוא אנימגוס, כי הוא לא רוצה שחברו אפילו אם הוא רוצח יישלח לסוהרסנים, כמו שלופין עצמו לאף אחד לא אומר, לאף אחד לא מגיע כזה עונש, והוא גם אמור לשמור על רווחתו של הארי. דמבלדור בברור רוצה שלופין יהיה המנטור שלו ואיש הסוד שלו, אבל מצד שני אסור ללופין להסביר להארי מי זה סיריוס ואיך הם כולם קשורים. לופין גם מבחין ביותר מדי דברים מוזרים סביב כל הפרשה עם סיריוס. מדוע דמבלדור מתנהג כאילו הוא לא באמת רוצה לתפוס את סיריוס? מדוע סיריוס, האדם היחיד שהיה חכם מספיק בשביל לברוח מאזקבאן, הגיע להוגוורטס בדיוק ביום שבו לא היה יכול להגיע להארי? הייתכן שהוא לא באמת חיפש את הארי? אז את מי הוא כן חיפש? האם המנהל יודע על זה? מה המנהל חושב על זה? בנוסף, מה הקטע עם סנייפ? כל סצנת הקנאה והחשדות האלה זה יותר מסתם טינה על מה שקרה בהוגוורטס. סנייפ מתנהג כאילו לופין עשה לו משהו מגעיל ממש עכשיו. מקנא? ומה יש לו לקנא?
בטוח לא בזה שלופין גנב לו את משרת המורה להתגוננות. מסתבר שהוא לא מתלהב מללמד את זה. והפעם ההיא, כשסנייפ נראה כאילו הוא רוצה להשלים עם רמוס, ולפתע התחיל לכעוס עליו עוד יותר, מה הקטע? והכי חשוב, למה הארי מעורב בכל זה? מצד אחד הוא הגיבור העיקרי בפרשה, הוא זה שסיריוס לכאורה רוצה להרוג. מגנים עליו, שומרים עליו, עוקבים אחריו. מצד שני, אם הוא מעורב בזה מעל הראש, למה אף אחד לא מספר לו מי זה סיריוס בלק בכלל? זה הגיוני שאומרים לילד שרוצח מחפש אותו ולא מנסים אפילו להסביר למה? ועוד מונעים ממנו לוותר, משתיקים כל מי שמנסה להסביר לו? נראה שהמנהל משחק באיזה משחק. וכל השאלות האלה מטרידות מאוד את לופין, והוא לא יכול לדבר עם הארי בכנות בלי לדעת את התשובות. כמובן, כל התשובות האלה יתבררו במהרה, אבל אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא, בהרצאה על פוס דמבלדור והאסיר מאזקבאן, חלק ב'. תודה רבה לכם, וניפגש בשבוע הבא. מאוד שמחתי לראות אתכם, ותודה לכם על ההקשבה. תודה לך. תודה, אלכס, היה מרתק כרגיל. תודה, תודה. רגע. תודה רבה, אלכס, זה היה באמת מאוד מגניב. תודה, תודה. אני מאוד הנאה שמח. מושלמת, אני פשוט פה צחקתי בקול, ממש כיף. אני לא פוטריסט, עברו בערך 20 שנה מאז שקראתי את הארי פוטר, וזה עדיין נהדר. תודה, אני תודה. אמרתי לליהי שזה שלח אותי לנוסטלגיה של הפעמים האלה, שכאילו, שפשוט איך להיזכר איך זה היה לקרוא את הספר השלישי. אבל זה הספר בהחלט היה השלישי הוא הספר. הספר הכי טוב, כי הוא מכיל גם את, כי הוא מביא לנו גם את סיריוס וגם את לופין, שהן בעצם דמויות הכי טובות. לא רק כי יש לו שיער ארוך ואופנוע. מה שבשבילי מיוחד בספר השלישי, זה שהוא היחיד שעדיין איכשהו מצליח להשאיר אותי במתח. עם כל כמה שקראתי את הספר הזה כבר איזה 10 פעמים, יותר מ10 פעמים, עדיין לקראת הסוף, יש משהו שעדיין מקווה שהנה עכשיו הכל יהיה בסדר ויתפסו את פטיגרו והארי יוכל לגור ביחד עם סיריוס. ועדיין יש בי משהו שמתאכזב כשזה לא קורה. אפילו שאני יודע את העלילה הזאת כבר מכל הכיוונים האפשריים. איכשהו הספר הזה ממש ייחודי, איכשהו כתוב ככה. נכון. ואז מהספר הרביעי זה רק הולך ומתדרדר. על עליי, של זה יש פאנפיקים. נכון. אוקיי, אז... בזיכרון שלי הסצנות שלפחות כתובות הכי טוב הן בספר השישי והשביעי, אבל אני... וואלה, מאיזו בחינה כתובות טוב? זה קשה להסביר, אבל יכול להיות שזה בגלל שפשוט אותם קראתי אחרונים. גם זה אפשרי, גם זה אפשרי. אני זוכרת שקראתי את השישי והשביעי ואמרתי, פאק, כל כך ברור שהיא כבר כותבת את זה, כשהיא כבר כותבת את זה בשביל סרט. ככה זה הרגיש לי. לי זה לא היה ברור ככה, אבל החשיבה שלי הייתה הרבה פחות ביקורתית אז, והרושם חזק מדי בשביל שאוכל להתבונן על זה בביקורת עכשיו. לא יודעת, בעיקר אני חושבת שבעיקר התבאסתי על השביעי. למה? כי הסוף שלו היה איום ונורא.